שלום לכם. השבת אנחנו נחגוג בעזרת השם את חג הסוכות. בחג הסוכות, כידוע, יש לנו אושפיזין. שבעה אושפיזין. אם נשים לב לרשימה של האושפיזין, מי הם? אברהם, יצחק, יעקב, יש לנו את משה, אהרון, יוסף ודוד. האם יש להם מכנה משותף? האם יש להם מסר לומר לנו? אנחנו יודעים שכשמברכים את הציבור, אומרים מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, דוד ושלמה. מה קרה ששלמה נעדר מן הרשימה של האושפיזין, ובמקומו הכניסו לנו את יוסף? מה המכנה משותף של כל האושפיזין? אנחנו יודעים שחלק מהעניין של סוכות זה אם חלילה נגזר עלינו גלות בגלל מעשינו, אז הנה אנחנו גולים מן הבית, יוצאים אל הסוכות. באים האושפיזין ואומרים לנו מין מסר כזה. אומר אברהם אבינו, אני גליתי באמת. הקדוש ברוך הוא אמר לי, לך לך מארצך. כן, ירדתי גם למצרים. יצחק נדד, הלך לגרר. הוא רצה להרחת עם מצרים, חפר בעירות, סילקו אותו, וכן הלאה וכן הלאה. יעקב מסכן, ברח מעשיו לחרן, ירד למצרים. משה רבנו ברח מפני פרעה, נדד במדיין, נדד 40 שנה במדבר. אהרון הכהן אותו דבר 40 שנה במדבר. יוסף נמכר על ידי אחיו, ירד למצרים. וכן דוד נרדף כמעט כל חייו על ידי שאול, מלחמות שהיו לו, מהבן שלו אבשלום, פלישתים וכן הלאה. שלמה המלך לא נדד ולא כלום, נשאר על ממלכתו. כאילו שהאושפיזין אומרים לנו, אתם עכשיו יושבים בסוכת הרי כמו גולים, אך תדעו לכם שגם אנחנו נרדפנו ונדדנו ולא איבדנו את האמונה. אנו באים להתארח אצלכם, לחזק אתכם באמונה, שעוד אנחנו נגיע ליעד הנכסף. אנחנו נגיע לירושלים, לארץ ישראל, לבית המקדש. תתחזקו באמונה שלכם. היה אומר תמיד רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, זה מאוד חשוב לארח אושפיזין רוחניים, אך לא פחות חשוב לארח אורחים אמיתיים. לכן הוא היה מזמין את כל עני העיר לסוכה שלו. והוא היה אומר שלעתיד לבוא, כשהוא ירצה להיכנס ולחסות בסוכת אורו של לוויתן עם הצדיקים והחסידים, יאמרו לו אולי, מי אתה בכלל שאתה מנסה להיכנס? מה אתה עושה פה בגדולי עולם? והוא אומר, תראו, כשם שאני עירחתי בסוכה שלי עניים ופשוטי עם, גם אני מבקש בתור פשוט להיכנס לכאן. להיות ב... לחסות בצילם של גדולים וחסידים. יהי רצון שנתחזק על ידי אושפיזין הרוחניים ונדע להזמין גם אורחים אמיתיים בבחינת כאיש אחד בלב אחד, נרבה אהבה, שמחה, חג השמחה, שמחת בחגיך זה סוכות, בשביל שנגיע ליד הנכסף לבניית בית המקדש. חג שמח לכולם.